היא אמרה לי... יש לנו כאן... יש לנו כאן מאזין על הקו. משה? שלום. מה יש לך להגיד על המשפט שעומד להתרחש כאן על הבמה? סליחה? 1, 2, 3. יש לנו ארץ נהדרת. אני מבקש כולם ליישב את המקומות. כולם לכם נקבול איתי, קאי תבוא. קאי. היא אמרה לי. החיים בקלים. גיל, הם נתנו פה אלכוהול. בוא תראה את האלכוהול. נו, זה בסדר. אתם ילדי די מסתדר להם? איפה שאולי? בקומה השנייה. בקומה השנייה? אחד. סתומי, מי מסע? אחד. אחד. אנחנו מאוד צריכים לארח אתכם תלמידי תיכון ללי דייוויס, ברוכים הבאים אלינו לתיכון עירוני ז' ביפו. אנחנו גם שמחים מאוד לארח אתכם באשכול הפיס החדש שלנו. המטרה שלעצמה היא חשובה, זאת אומרת משפט ודיון, אני רואה בדברים שכאלה חשיבות רבה מאוד. אבל החשיבות הכי גדולה בעיניי היא עצם העובדה שאתם, התלמידים, נפגשים ומקיימים פעילות משותפת. אני ביקשתי שלאחר הדיון, ואני מקווה שזה יסתדר מבחינת לוח הזמנים שלכם, אם זה יסתדר, ואם זה יהיה נוח, אם יהיה זמן עד שהאוטובוסים יגיעו, אנחנו נשמח מאוד אם ביחד כולכם תשבו קצת על הדשא ותהנו. רבע שעה, 20 דקות, ותשוחחו. אנחנו, התלמידים שלנו, נכיר אתכם, ואתם תכירו אותנו. זה חשוב. אם היה לנו יותר זמן, אני אבדוק. אנחנו גם נשמח להראות לכם את תחנת הרדיו החדשה שלנו. יש לנו תחנת רדיו שתעלה עוד פרק זמן של שבועיים לאוויר. אנחנו נתחיל לשדר בתדר 106 FM. ואני רוצה לציין את העובדה שתלמיד שלכם, אלון פרנס, עזר לנו לא מעט בהשגת האישורים הנחוצים לתחנה, ואני אסיר תודה גם לאלון, הייתי איתו בקשר במשך השנתיים האחרונות, והוא מאוד עזר לבית הספר שלנו. זאת אומרת שלדייוויס יש פינה חמה מבחינתי. אני לא רוצה להאריך יותר בדברים, אני מאחל לאנשים שלנו בהצלחה, כמובן לצוות של ללי דייוויס, גם לכם בהצלחה, ולכל מי שטרח בהכנת האירוע הזה, בהצלחה גם.
קודם אני רוצה להודות לבנזי ולחנה שיעזרו לנו ברמת האירוע הזה, ולנציגי דייוויס, ליעל ולליאורה, שבלי העזרה הזאת אז האירוע לא היה עומד. אני מודה גם לאריה שבא לשפוט, אבל עכשיו זה לא הזמן לתודות, זה אולי נספיק לעשות בסוף. מה שחשוב מבחינתי זה שכל אחד ואחד שנכנס קיבל את הדף של האירוע. אתם יכולים לעיין בו עכשיו בצורה זריזה שתדעו פחות או יותר מעובדות המקרה, למרות שהם יוצגו בפניכם גם במהלך המשפט. עכשיו, הדיון פה יהיה בצורה של משפט, על פי המתכונת שבה גם מתנהל הדיון בבית משפט רגיל בארץ, באמת אולי נקודות קטנות. עכשיו, לגבי הצדדים הם מכירים את התפקידים שלהם, ואני בטוח שהם יעשו אותם בצורה טובה. חשוב שתקשיבו, תהיו מעורבים, וככה כולנו נציג תועלת מהליך שאתם הולכים לצפות בו. זהו, אנחנו פשוט נפנה את הבמה לצדדים, ואנחנו נתחיל באירוע עצמו. לקריאת כתב האישום יעמוד הנאשם המבוקר. פרופסור כהן, מואשמת בגרימת נזק לבעלי חיים, לפי סעיף 451 לחוק העונשין, לפיו ההורג חיה ניתנת להיגנב או חובל בה, הוצאה או מפעיל עליה רעל ומזין שלא כדין, דינו מאסר 3 שנים. וזאת במהלך ביצוע ניסוי בקופי שימפנזה שנערך לכאורה שלא כדין. האם את מודע באשמה? לא. הנאשם אינו מודה באשמה וכעת נפתח המשפט. הנאשם יכול לשבת. התביעה ביצעה את נאומי הפתיחה. כבוד השופט, המשפט זה בהתעללות של פרופסור כהן ב5 קופי שימפנזה. פרופסור כהן פצע את הקופים באכזריות והפעיל עליהם רעלים, מעבר למה שמתיר החוק. הניסויים גרמו לשימפנזות לחלות בסרטן ולסבול מייסורים קשים, מבלי שנעשה דבר להקל על כאבם וסבלם. פרופסור כהן התייחסה לקופים כאל חפצים, ותנאי חייהם קשים ביותר ואין להם מרחב מספיק לטיפול בהם. הטיפול בהם אינו היה מקצועי. באמצעות ההוכחות שנציג התביעה תוכיח כי פרופסור כהן אכן צריכה להיענש על פי סעיף לחוק 451 העונשין, וגם על פי סעיף לחוק 8 ו-9 בגין התעללות בבעלי חיים שלא כחוק. ההגנה תישא את נאום הפתיחה. שלום לך, אדוני השופט. היום, ב3.6.99, מואשמת דוקטור כהן בפשע חמור, ואני מצטטת. ההורג חיה או חובל בה, פוצעה או מפעיל עליה רעל שלא כדין, דינו מאסר 3 שנים. סעיף 451 לחוק העונשין. היא הואשמה בפשע שלא עוול בכפה. דוקטור כהן היא חוקרת בכירה ומפורסמת. היא לא הייתה עורכת ניסויים בשימפנזים ללא סיבה. הדוקטור נותנת להם, לשימפנזים, את היחס הטוב ביותר שיכול להיות. תנאי המחיה שהם מקבלים ממנה הם התנאים הגבוהים ביותר בתחומה. את יחסה החם לשימפנזים נראה בהמשך על פי עדותם ומצגים שונים. הניסויים שנעשו בשימפנזים הם ניסויים חשובים מאוד, ותולים בהם תקוות בכל העולם. בעקבותם אולי תתאפשר פריצת דרך בתחום מחקר העור. ניסויים אלה נעשים במלוא הזהירות והמקצועיות, ובצמצום רב של הסבל הנגרם לשימפנזים. לא ניתן לבצע אותם בשום דרך אחרת, כפי שהדוקטור תסביר. מטרת הניסויים היא למצוא איזושהי תרופת מגן מפני הקרניים והמסרטנות של השמש. הקרניים עלולות הסגוליות שפוגעות ברבים מדי שנה וגורמת להם לגידולים סרטניים בעור, וגם כדי להקל על החולים בסרטן. בעבר, בעזרת ניסויים אלו ואחרים, בחיות ניצלו מאות אם לא אלפים של בני אדם. הניסויים האלה נותנים לחולי סרטן תקווה, מכיוון שאם ימצאו איזה משחת מגן מפני השמש ומונעת את המחלה, אז הדרך למצוא תרופה קצרה ביותר. אנו בטוחים שאם השימפנזים היו יכולים לדבר, הם היו מתנדבים ואף היו אומרים תודה על כך ששיתפו אותם בניסויים ההיסטוריים הללו. אנו צוות ההגנה במיוחד דוקטור כהן מאחלים לשימפנזים החלמה מהירה. הסתיים שלב נאומי הפתיחה, נעבור כעת לשלב ההוכחות. התביעה מתכוונת להציג את הזרע. כעת התביעה הראשון, ירון יעלה לעיל. ירון, תספר לנו קצת על עצמך. מוזר לומר את האמת. כן, אני
אני נשבע. עבודה על אנשים מפעילים בחוק במידה ולא תעשה את זה? כן. ירון, תספר לנו קצת על עצמך ועל לימודיך במקצוע הרפואה. אני ירון, סטודנט בן 28. סיימתי ללמוד שנה חמישית בלימודי רפואה באוניברסיטת ירושלים. איך אתה רואה את עצמך כסטודנט? אני סטודנט מצטיין, ממוצע הציונים שלי עומד על 90 ומעלה. במהלך לימודיי השתתפתי במחקרים רבים וראשיתם של פרופסורים נבחרים ויודעים, אשר היו מאוד מרוצים מעבודתי. האם יש לך תעודה או מסמך המעיד על כך? כן, יש לי תעודה של השנה האחרונה שבה למדתי רפואה, ובה הציונים הגבוהים שלי, ובנוסף יש לי מכתב הוקרה מפרופסור רובינשטיין באוניברסיטת ירושלים, ובה הוא מודה לי על עזרתי במחקר העץ בזמני רפואתי. ברצוני להגיש את המסמכים אלו לבית המשפט. מתקבל ונרשם כמוצג קביעה מספרית. האם אתה מתעניין בבעלי חיים? כן, אני די מתעניין בבעלי חיים וקשה לי לראות אותם סובלים. מתי הצטרפת לצוות המחקר של אוניברסיטת ירושלים ברשותה של פרופסור כהן? הצטרפתי בתאריך 2/9/97. באיזה שלב של ניסוי הצטרפת אל הצוות? הצטרפתי לניסוי מיד כשהוא החל. מה עשית בניסוי? תחילה פרופסור כהן ביקשה ממני למרוח את הקרם הניסיוני מהמעבדה על 5 הקופים, והיא אמרה לי לשים אותם בחשיפה לקרינת אולטרה סגולה UV חזקה מאוד. האם זה היה תפקידך היחיד בניסוי? לא, תפקידי היה נרחב מאוד. הייתי גם אחראי להאכיל את הקופים, לתת להם לשתות ולבדוק את הכלוב שלהם. תספר לנו על תנאי המחיה של הקופים במהלך הניסוי. האוכל שניתן לקופים היה מעט מדי. הם בקושי קיבלו ארוחה יום, הם קיבלו בערך ליטר מים ביום, וכלובם היה מסריח. וכשביקשתי מפרופסור כהן להביא להם יותר אוכל, מים ולנקות את הכלוב, היא אמרה שזה די מספיק ולא משנה שהכלוב מלוכלך. מה הייתה הגישה של פרופסור כהן לתנאי המחיה? גישתה של הפרופסור הייתה שלילית. היא לא התייחסה לקופים כמו שמתייחסים לבעלי חיים. היא לא דאגה מספיק לתנאי המחיה שלהם, ולכן הקופים סובלו מאוד. כמה פעמים במהלך הניסוי התבקשת למרוח את הקרם הניסיוני על פני הקופים? נתבקשתי מספר פעמים למרוח את הקרם על הקופים במהלך 20 הימים של הניסוי. כשביקשתי מהפרופסור תוספת של קרם, היא אמרה שזה מה שיש ושזה די מספיק. כמה שעות ביום היו חשופים הקופים לקרינה? במשך הזמן שהייתי במעבדה, שזה היה 6 שעות ביום, הם היו חשופים לקרינה. האם מחוץ לשעות עבודתך הקופים נחשפו לקרינה? יכול להיות, אינני יודע בדיוק. מדוע החלטת לפנות למשטרה? ראיתי שמצבם של הקופים מחמיר, אורם נראה שרוף מדי. הקופים נראו מסכנים וחלשים בעקבות תנאי הניסוי. כשראיתי את יחסה השלילי של פרופסור כהן, החלטתי לגשת למשטרה ולהתלונן. האם לפי ידיעותיך הרפואיים והשכלתך ניתן לערוך את הניסוי באופן אחר? כן, אם הקופים היו מקבלים יותר אוכל, שתייה, ואם היה נמרח עליהם יותר קרם והכלוב שלהם היה יותר נקי, זה היה מונע את מחלת הסרטן ואת סבלם הרב. זה הכל. חקירה קובית. למה טבעת רק עכשיו? למה לא טבעת בתחילה? למה החלטתם לטבוע רק עכשיו? חשבתי שזה יצליח, וכשראיתי שזה לא מצליח ומה כסובים עוד יותר ולא מטפלים בהם, החלטתי לגשת. האם אתה בטוח שהקופים נחשפו יותר מ6 שעות? אינני יודע בדיוק, זה מה שאמרתי מקודם. אוקיי. אתה אמרת שהצטרפת ב2/9/97, נכון? אכן. אתה יודע משהו על מה שהיה לפני זה? לא ממש פירטו לי על הניסוי, אבל מה שידעתי אז. חשבת אולי שלפני זה הייתה הדרגה, אולי שהתחילו את זה במקום 20 ימים רצוף, אולי זה התחיל 15 ימים, 10 ימים, 5 ימים? כשאני הגעתי אמרו שרק עכשיו התחילו את הניסוי, ולכן עשיתי מה שהפרופסור כהן ביקשה ממני. אוקיי. האם הניסויים האחרים היו גם כאלה? ניסויים אחרים?
אני לא יודעת ניסויים אחרים, אני יודע רק על ניסוי שבו השתתפתי. אוקיי. אתה יכול לשבת. נזמן את התביעה השני, פעולה בארגון נגד ניסויים בבעלי חיים. את מוזרת לומר את האמת? כן. האם את מודעת לעונשים בחוק במידה ולא תעשי כן? תמשיך את זה בבקשה. תציגי את עצמך בבקשה. שמי שלי פימה, אני בת 30. האם יש לך הסמכה כלשהי בנושא בעלי חיים? כן, למדתי באוניברסיטת תל אביב, יש לי תואר ראשון בביולוגיה ותואר שני בביולוגיה. מהו תפקידך בארגון נגד ניסויים בבעלי חיים? אני אחת ממנהלי הארגון נגד ניסויים בבעלי חיים. תפקידנו לבקר במעבדות ניסויים ולבדוק אם הבעלי חיים מקבלים את הדברים שלהם הם נזקקים, ולבדוק אם תנאי המעבדה או הניסוי לא גורמים להם כאבים יתר על המידה. על סמך ניסיונך, מהם תנאי המחיה שבהם צריכים לחיות קופי השימפנזיה בכפוף לתנאים ניסויים במעבדה? קופי השימפנזיה זקוקים ל7 שעות שינה בערך, 3 ארוחות ביום הכוללות פירות, ו5 ליטר מים ושתייה, כלומר צריך להיות מרווח ונקי, והם זקוקים לרחיצה פעם בשבוע. האם את יכולה להסיק מסקנה על פי דבריו של ירון לגבי תנאי מחייתם של קופי השימפנזיה? כן, לדעתי תנאי מחייתם של השימפנזים היו מאוד נמוכים וגרועים. הם נזקקו ליותר מארוחה ביום, ליותר מים לשתייה ולכלום מרווח ונקי יותר. פרופסור כהן לא דאגה לכך וזוהי הזנחה מצידה. על סמך ניסיונך, האם סוגי העור של קופי השימפנזה שונה מסוגי העור של בני האדם? על סמך ניסיונים בשנים קודמות, עור השימפנזה שונה מעור של בן אדם. הוא גס ועבה יותר. רוב גוף הקוף מכוסה שיער, כך שיש הבדלים רבים בין עור שימפנזה לבן אדם. ולדעתי הניסוי היה מסוכן כי תוצאותיו היו יכולות להיות מוטות בשל השוני הרב בין סוגי העור. הניסוי לא היה יעיל ועובדה לכך היא שהקופים חלו במחלות עור וסרטן. סעיף 8 לחוק, צער בעלי חיים, כי, אני מצטטת, ניסויים בבעלי חיים יערכו תוך הקפדה על מזעור הכאב והסבל שגרמו להם. האם הניסוי עמד בתנאי זה? לא, הניסוי לא עמד בתנאי זה. לפי דבריו של ירון, לא הייתה הקפדה על מזעור הכאב או על מריחה מספקת של קרם הגנה על פניהם של הקופים. מלבד זאת, תנאי המחיה של הקופים היו לא טובים, והניסוי לא עמד בתנאים של סעיף 8 לחוק צער בעלי חיים. תודה. חקירה נגדית. שלום. את מתנגדת לניסויים בבעלי חיים, נכון? כן. מדוע? כי לדעתי אפשר למצוא, יש דרכים חלופיות, למצוא תרופות וכל דבר אחר. האם חלית אי פעם במחלה כלשהי, שפעת או דלקת? כן. האם את השתמשת בתרופה על מנת להתגבר על המחלה? רוב הפעמים. את יודעת שתרופות אלה ניסו קודם על בעלי חיים על מנת לדעת אם הן טובות לשימוש בבני אדם? חלקם, לא כולם. כן, רובם. האם עכשיו כשאת יודעת את זה, את תפסיקי להשתמש בהם? כן. כן? האם בפעם הבאה שתחלי במחלה כלשהי, את לא תשתמשי בתרופה על מנת להתגבר עליה? אם אני אוכל לחיות בידיה, אני מניחה שאני לא אשתמש לה. אם תדעי שתרופה מסוימת נוסתה על בעלי חיים, וזו התרופה היחידה שיש על מנת להתגבר על המחלה, את לא תשתמשי בה? אני אשתמש בה רק אם זה תלוי בחיי. תשתמשי בה. המון תרופות ברחבי העולם משומשות על מנת להתגבר על ידי מחלות, וכולן, רובן, נוסו על בעלי חיים. התנגדות. לדעת אם הן... השאלות האלה לא רלוונטיות. הן לא קשורות לניסוי הנוכחי ולא... תנסח בבקשה שוב.
ההתנגדות נדחית. האם את מעדיפה את חיי כמה קופים על חיי מיליוני בני אדם? לא, אבל בכל אופן, הניסוי היה הצלחה של הניסוי, לא מזערו את הכאב, וזה לא הוגן של 5 קופים ככה סתם מחזות מחלות, שאפשר היה למנוע את הכאב שלהם ולטפל בהם הרבה יותר טוב. קוף הוא החיה הקרובה ביותר לאדם. מנסים בדרך כלל תרופות של בני אדם על קופים. אני לא מסכימה איתך בקשר לניסוי הזה. האור של הפנים של הקוף גס יותר, ורוב גוף הקוף מכוסה בשיער. הקרם לא יהיה יעיל במקרה הזה. אם את מציעה לנסות את התרופות האלה אפשר לבני אדם? לא, אבל יש תחים אחרים. בעלי חיים אחרים. כמו? יש עכברים, יש הרבה... עכברים? כן, בגודל של 10 סנטימטר? נשים את הניסויים על עכברים. תודה רבה. עד התביעה השלישי, סטודנטית לרפואה, לומדת אצל פרופסור כהן. בבקשה. שמך? הציגי את עצמך. שמך בבקשה. שמי מיכל קבע, בת 31, סטודנטית לרפואה באוניברסיטת ירושלים. מיכל, את נזרת לומר את האמת? את מודעת לאנשים בחוק במידה ולא תעשי כאן? כן. תמשיכי בבקשה. כמה זמן למדת אצל פרופסור כהן? למדתי אצל פרופסור כהן במשך 6 שנים. ספרי לי על רקע ההיכרות שלך עם פרופסור כהן. במשך כל השנים שלמדתי עם פרופסור כהן, נוכחתי לדעת שהיא איבדה את הרגישות שלה כלפי בעלי חיים. התרשמתי שהיא לא חשבה על האינטרסים של בעלי חיים, היא לא דאגה להם מספיק, וזה מאוד אופייני לקשר שלה עם בעלי חיים. את יכולה להביא דוגמה? כן, נוכחתי בניסוי שפרופסור כהן ערכה לחתולים, שבהם בדקה את ליבם. הניסוי היה מיותר, לא הפקנו לקחים, והתוצאה הייתה שחתולים סבלו מאוד. האם את מכירה את ירון? כן, הוא לומד אותי באותה שכבה. ומה את חושבת עליו? ירון הוא סטודנט מבריק, אחד המצטיינים, אחראי מסוג. הרבה פעמים ראיתי אותו מתנדב במחקרים אצל הרבה פרופסורים. חקירה נגדית. למה לא התלוננת על דוקטור כהן כשראית שהיא איבדה את הרגישות שלה כלפי בעלי חיים? אני לא התלוננתי מסיבה אחת. קודם כל, אני לא רציתי לאבד את המעמד שלי אצלה בכיתה. אחרי ש... מעדיפה את המעמד שלך על... לא, אחרי ששמעתי מה שקרה לקופים בישיבה הזו, שהם חלו במחלה כזאת, לפי דעתי זה בכלל לא הכרחי לעשות את זה. היו אמצעים הרבה אמצעים אחרים לעשות את זה. למה רק עכשיו את מדברת ולא... כי אני לא ידעתי אני לא הגעתי במצב הזה. מה? לא הגעתי במצב הזה, לא ידעתי ש... בדיוק אמרת שלפי דעתך היא איבדה את הרגישות וראית את הניסוי ועכשיו את אומרת שלא ידעת? זה היה ניסוי בכיתה. זה כמו שנורא עושה ניסוי לצפרדעים, זה אותו דבר, זה היה ניסוי בכיתה. אני, לפי הדעה שלי הייתה שאיך שהתנהגה לחתולים, זה היה ממש מעל כל ביקורת. האם יש לך עדויות לניסוי של החתולים? לא. בשלב ההוכחות, ועדות של עד היא הוכחה בפני עצמה, כי היא מעידה על זה. זה המהות שהיא לא צריכה להציג מסמכים בהכרח. טוב.
הסתיימה פרשת התביעה. כעת תציג ההגנה את ידיה. הנאשמת פרופסור כהן מתבקשת לעלות לדוכן העדים. פרופסור כהן, את מוזלת לומר את האמת? את מודעת לעונשים בחוק במידה ולא תעשי. תמשיכי בבקשה. מה שמך? פרופסור שולמית כהן. אנא תארי בפני בית המשפט מה תפקידך באוניברסיטת ירושלים. אני פרופסור מחקר ארוך באוניברסיטת ירושלים. כמה שנים את עוסקת בתפקידך? אני עוסקת בתפקיד הזה כבר 20 שנה. תתארי בבקשה במה עוסק המחקר שלך. המחקר שלנו נועד למצוא תרופה שקודם כל היא תהיה הגנה מספקת לאנשים שנחשפים אינטנסיבית לשמש בעבודתם ביום-יום, ותאפשר להם להיות מאוד מוגנים ולעבוד כרגיל, וגם היא תאפשר לאנשים שחולים בסרטן העור, גם דבר ראשון תעכב את המחלה ואת התפתחותה בגוף. היא תעכב את התפתחות המחלה של חולי סרטן העור, והיא גם תאפשר להם, לאנשים שכבר חולים, לחיות חיים שגרתיים ולהיחשף לשמש במידה מצומצמת. את יכולה לתאר באופן מדויק מה היו המהלכים של המחקר והשלבים שלו? כן, אנחנו לקחנו 5 קופים, ובהדרגתיות כל יום ניסינו עליהם את התרופה, את המשחה, שפיתחנו במשך כמה שעות כל יום, וראינו מה התגובה שלהם. האם ניסית אפשרויות חלופיות של המחקר במקום חקר בעלי חיים? לפני שעשינו את הניסוי על הקופים, אנחנו ניסינו גם הדמיית מחשב, ואחרי זה לקחנו רקמת אור וניסינו עליה את הניסוי, אבל הנתונים לא היו מספקים, ומכאן והלאה היו לנו 2 ברירות, או לעבור לבני אדם או לקופים, וכמובן שבחירה הייתה. מה היו תנאי המחיה של הקופים? תנאי המחיה של הקופים היו התנאים הטובים ביותר שהיה אפשר לקבל. הם חיו במתקנים של האוניברסיטה, מתקנים ממוזגים, היה להם שם אוכל, היה להם שם צעצועים. אסיסטנטים שטיפלו בהם, אני בדקתי שהם יהיו אנשים עם גישה לחיות ושהם יטפלו בהם בדרך הטובה ביותר. האם את יכולה לומר שהקופים סבלו? אנחנו עשינו את המקסימום כדי למזער את הסבל שלהם בחשיפה לשמש, נתנו להם משככי כאבים ועשינו פשוט את המקסימום. האם את מזהה את הבחור הזה שיושב כאן? כן. מי הוא? זהו ירון לוי, הוא היה סטודנט שלי והוא עזר לי במחקר. אוקיי, האם את מזהה את המכתב הזה? כן. מי כתב אותו? אני כתבתי אותו. עבור מי כתבת אותו? כתבתי אותו למנהלת האוניברסיטה. ספרי בקצרה על תוכנו. אני כתבתי... בית המשפט מבקש לעיין במסמך. אני כתבתי את המכתב הזה למנהלת בית הספר, אחרי שראיתי שהסטודנט ירון לוי מתחיל לגלות סימני זלזול ואי תפקוד במחקר, ואני רציתי להשעות אותו מהמחקר כדי לא לפגוע. נותנת נגיד. לא מדובר פה באחריות של ירון, מדובר פה בזלזול של פרופסור כהן, ואני לא צריכה לתת את העדות על ירון. אבל ההתנהגות של ירון מראה סיבה אולי
הזלזול שלו עם הסיבה על חוסר עקביות שלו במחקר, על איך לפני אולי לא ראה את הכל, וזה חשוב מאוד. הוא לא היה במחקר, אז איך הוא יודע על כל הדברים האלה? הנושא בכל זאת רחוק מנושא החקירה המרכזית. אם אפשר יהיה לנסח באופן אחר, אולי יהיה מקום לשאלות האלה. אוקיי, האם ביקש ממך ירון באיזשהו שלב לשפר את תנאי מחיית הקופים, למרוח להם עוד קרם, לתת להם יותר אוכל, והצירה? אני לא סירבתי. כשביקש ממני ירון למרוח עוד משחה, אני סירבתי כי המשחה הזאת היא תרופה שאנחנו נכנסים, והיה מינון מסוים שהיה צריך למרוח כדי לעשות את הניסוי. לא יכולתי למרוח עוד משחה, זה היה אפילו עלול להזיק לקופים. בתור חוקרת מקצועית. התנגדות. מינון יתר לא יכול להגיד. מאחר והתשובה כבר ניתנה, אתה תוכל לשאול על זה בחקירה הנגדית שלך. נגד התשובה, לא לשאלה. בסדר, התנגדות היא לשאלה ולא לתשובה. לפי סדרי הדין. מאחר ואלה סדרי הדין, תהיה לך הזדמנות לשאול על פשר העניין במהלך החקירה הנגדית שתוכלו לנהל אותה בהמשך. ואז תקבל תשובה לעניין. בתור חוקרת מקצועית בניסיון רב, האם יש הבדלים בין עור שימפנזה לעור אדם שלא ניתן לערוך השוואה מדויקת? כן, אין הבדלים בין עור של קוף לעור של בן אדם, ואני אומרת את זה בתור חוקרת שאני אומרת את זה עובדתית, ואין שום הבדל בין שני סוגי העור. מה הן תוצאות המחקר שהשגת עד כה? עד עכשיו, עד ה-15 ימים הראשונים של המחקר, התוצאות היו טובות מאוד והיה נראה שהתרופה עובדת מצוין. כשהגענו ל-20 ימים כמובן נתגלה הנזק, אבל אנחנו מקווים לטפל בו ולהמשיך במחקר, כי התרופה הזאת היא יכולה ממש להוות פריצת דרך בחקר העור ולתת תקווה גדולה לחולי סרטן העור. תודה רבה. לבית המשפט חקירה נגדית מטעם התביעה. שלום. האם את אוהבת בעלי חיים? כן. אז אם כן, אז מדוע את עובדת בעבודה כזאת שכרוכה בניסויים בבעלי חיים? אני אוהבת בעלי חיים, אבל אני גם אוהבת בני אדם, ואני הייתי רוצה לעשות כל מה שאני יכולה ומה שבתחום שלי, כדי לנסות לרפות מחלות שאין להם תרופה. אנחנו מדברים על הניסוי הזה הספציפי, שהוא לא מועיל, כי העור של השימפנזה הוא הרבה מאוד. התנגדות. היא מומחית, והיא עובדת הרבה זמן עם שימפנזה, ועור שימפנזה היה הדבר הכי קרוב שיכולה... תפני לבית המשפט בבקשה. ההתנגדות היא לא לעמוד במקום האלה, ההתנגדות היא מסיבות מסוימות שבגינן אפשר להתנגד. ברור לכם. הוא לא יכול להגיע למסקנה הזאת מהעדות שלה. טוב, האם קיבלת אישור לניסוי מהגורמים הנכונים? כן, אני קיבלתי אישור ממנהלת בית הספר לרפואה. האם באישור הזה יש סעיף הנותן רשות להמשיך את הניסוי אפילו אם כשל, דבר שמסכן את 5 הקופים? אין סעיף כזה, אבל אנחנו לא המשכנו את הניסוי. במקרה כתוב שהניסוי עצמו נמשך במשך 20 יום, וב-20 הימים האלה הקופים נחשפו במשך כל יום לקרינה כל כך גבוהה. אני חושב שבימים הראשונים כבר היה ניתן לראות שהניסוי כשל ולהפסיק אותו. 20 יום לגרום נזק בלתי הפיך לקופים? כן, לנסות להביע דעה על הניסוי הזה, הוא לא יכול לדעת מה היו המניעים, הוא לא יכול להביע התנגדות אישית על הניסוי. אתה צריך להרכב באחת העילות מתוך 2 שניתנו לכם להתנגד.
כללית מדי. זה לא רלוונטי כי אין לו את הדעה. ההתנגדות מתקבלת. טוב, אז אפשר לדעת בת כמה את? כן, אני בת 56. טוב, אז אני אנסח מההתחלה את השאלה מכל. מדוע לאחר כי ידעת כבר בימים הראשונים הניסוי נכשל ונגרם נזק לקופים, לא הפסקת אותו והמשכת אותו במשך 20 יום? דבר ראשון, אתה אמרת שאנחנו חשפנו את הקופים ל6 שעות. זה בדיוק המינון שמשקף את החשיפה של בני אדם שעובדים אינטנסיבית בשמש כל יום. זה המינון שמשקף את הזמן שהם צריכים להיות בשמש. זה דבר ראשון. דבר שני, עד אשר הגענו ל-15 ימים, הניסוי לא כשל ולא נגרם לקופים שום נזק. רק כאשר הגענו ל-20 יום, זאת אומרת, לאחרי 5 ימים... רגע, את רוצה להגיד שפתאום, בא ככה במקרה, פתאום נחשפו לקרינה כל כך גבוהה? זה לא הגיוני, זה במשך כל יום, היה ניתן לראות... זה עובדה, וזה לא במקרה, זה פשוט אחרי 5 ימים, גילינו נזק אצל הקופים, זאת עובדה. אחרי כמה? אחרי 5 ימים, אחרי 5 ימים. למה אחרי ה5 ימים האלה לא הפסיקו את הניסוי? כי כשהגענו ל-20 ימים התגלה הנזק, נוצר הנזק. אבל... 5 אחרי ה-15. ומחלות, בתחילת הניסוי המחלות לא יופיעו, אבל יופיעו בתחילת הניסוי לא היה ניתן לראות רק לגלות שהקופים נחשפים לקרינה גבוהה כל כך. אבל אחרי תקופה שעברה, ואחרי 20 יום האלה, זה כבר נגרם נזק. היה אפשר למנוע את הנזק הזה שנגרם להם. את המשכת את הניסוי ונתת את אותו החומר, את אותו המשחה הזאת שמרחת עליהם במשך ה-20 יום האלה, לאחר שידעת כבר בימים הראשונים שזה מזיק. לא יכול להיות שאחרי 15 יום פתאום זה יתחיל להזיק. זה לא יכול להיות, זה לא יכול להיות. אני שוב חוזרת ואומרת לך שאנחנו לא ידענו שזה מזיק עד ה-15 ימים. זה לא הזיק, לכן לא ידענו שזה מזיק. ולא יכולנו למנוע את הנזק שבא אחר כך. לבית המשפט יש מספר שאלות הבהרה לידה. ראשית, לפי איזה מדד הבחנתם אם יש נזק או אין נזק בקופים? הקופים נחשפו כל יום לשמש ואנחנו בדקנו אם יש להם כוויות על אור, אם יש להם איזה שהם גידולים פנימיים. מה הייתה המטרה הראשונית של הניסוי? המטרה הראשונית של הניסוי, אני כבר אמרתי בתחילת העדות, שהיא למצוא תרופה שהיא גם תעזור לאנשים שניסו. אני אעביר את השאלה שלי. השאלה שלי אם הניסוי בוחן את האפקטיביות של התרופה, או שהניסוי אמור לבחון את מידת החשיפה שהתרופה תהיה עמידה כזאת. הניסוי נועד לבחון איך עובדת התרופה על הקופים שכבר אמרתי שיש להם אותו אור בידם, איך היא עובדת וכמה זמן, ולכמה זמן אפשר לעשות את זה. אז מבחינתך, מידה מסוימת של נזק לקופים הייתה מצביעה על הצלחה של הניסוי וכישלון שלו בכל מקרה. אם היה נוצר נזק בקופים, או לא נוצר נזק בקופים, זה מדד מבחינתך, ולאם הניסוי הצליח או נכשל. זה רלוונטי בשביל לקבוע אם הניסוי הצליח או נכשל, הנזק של הקופים. זה, כן, זה, אם היה, כן, זה המדע. אני בודק. מדרג השני, חולה סרטן עור, יללאית. אתה מוזר לומר את האמת, אתה מודע לאנשים בחוק, קבועים, אתה מודע באותה ספר? כן. חקירה ראשית. שלום. טוב, קוראים לי גידי, אני בן 35, עובד בחברת פרסום.
חליתי לפני 4 שנים בסרטן עור. בנוסף אני נשוי ויש לי 2 ילדים, ילדה קטנה בת 4 וילד ולא משמע. אוקיי, איזה סוג של הגבלות יש עליך בתור חולה בסרטן העור? תראי, קודם כל, אני חייב רוב היום במקומות שחשופים לשמש ללכת בבגדים ארוכים. וזה דבר שבאמת מאוד קשה ומקשה על החיים. ויש לי גם טיפולים, אני עובר הרבה מאוד טיפולים כימותרפיים, וזה די משביל אותי מהחיים הנורמליים, וזה גורם לי בחילות קשות וחולשה והרבה מתח, וזה גם לא מרשה לי להתרחק מהסביבה הקרובה שלי, כי אני כל הזמן חייב להיות בטיפול ובהשגחה. האם ההגבלות האלה מפריעות לאיכות החיים שלך? כן, כמובן שמפריעות, כי זה בעצם לא מרשה לי לאפשר אורח חיים נורמלי, זה מגביל אותי ולא מרשה לצאת החוצה בכל שעות היום, וזה מאוד מגביל אותי ומאוד קשה לחיות ככה. אנשים קודם כל מסתכלים עליי כי זה באמת מאוד מוזר לראות בן אדם הולך עם בגדים ארוכים בקיץ. ובנוסף גם יש ריח של זהב ויש ריחות לא נעימים אחרים שזה יוצר כתוצאה מזה. ואי אפשר למשל גם ללכת לים על הבריכה עם הילדים כשהם רוצים, ומאוד קשה לחיות ככה. האם קרם הגנה מסוגו של הקרם שפרופסור כהן חקרה היה משפר את איכות החיים שלך? כן, כמובן, לפי מה שהבנתי, הקרם הזה היה צריך, בתור שלב ראשון היה צריך לעצור קודם כל את ההתקפה של המחלה. ואחר כך הוא היה צריך ממש להתחיל למנוע אותה. אז קודם כל, גם אם זה היה עוצר את המחלה ולא מנע אותה, זה היה ממש... זה היה משפר בכלל את איכות החיים שלי, זה היה משנה אותה מקצה לקצה. אם הקרם הזה עוזר לך כל כך הרבה, אז למה אתה לא משתמש בו? אני לא משתמש בקרם בגלל שהוא עוד לא בבתי המרקחת. למה הוא עוד לא בבתי המרקחת? משרד הבריאות עוד לא אישר אותו. מה יגרום למשרד הבריאות לאשר אותו? הניסויים של דוקטור כהן, במידה והם יוכחו כנכונים וייתנו להמשיך בניסויים שלה עד הסוף, אז הקרם הזה יוכח כטוב ומשרד הבריאות יאשר אותו. בעצם מה שאתה אומר הוא שהניסויים של פרופסור כהן יכולים לשנות את החיים שלך מקצה לקצה. כן, אבל אנחנו לא מדברים פה רק על החיים שלי, אנחנו מדברים פה על חיים של מיליוני אנשים שחולים בסרטן עור. הניסוי הזה של דוקטור כהן עשה בעצם נותן תקווה להמון אנשים חולי סרטן עור, ואני פונה בבית המשפט ומבקש לתת לדוקטור כהן להמשיך בניסויים שלה, כי זו התקווה היחידה שנותרה לנו. תודה. תודה רבה. חקירה נגדית? האם הרופאים שוחחו איתך בקשר לתרופות שעזרו לך להחלים? כן. ספר לי בבקשה למה אתה בעד הניסוי של פרופסור כהן. הניסוי הזה יכול להציל את החיים שלי. תראי, כרגע אין לי אורח חיים נורמלי. אני לא יודע אם את מכירה את האורח חיים הזה שיכול לעשות לנו, אבל האורח חיים הזה מאוד מאוד קשה. מאוד מאוד קשה לחיות ככה. זה המון הגבלות שבעצם לא אפשרות לנו לחיות, והניסוי הזה בעצם יכול לאפשר לי לחיות מחדש. התרופה הזאת בעצם יכולה לגרום לי ממש לחיות מחדש. סליחה, יש לי שאלה בית המשפט. המשחה עוזרת שלא לחדום במחלת העור הסרטן, או שהיא עוזרת להירפא מהעור הסרטן? אם אני לא טועה, שימפנזים או כל בעל חיים אחר, הוא חי בדיוק כמו בני אדם. אז למה דווקא להם מגיע לחלות או למות, במיוחד כשהם לא יכולים להגן על עצמם? התנגדות, זה לא רלוונטי, הוא לא אמור לקבוע את זה, הוא לא אמור לקבוע אם כן זה בר ביצוע או לא בר ביצוע על הקופים. זה לא המומחיות שלו. למרות חוסר הרלוונטיות שאפשר ונובעת מהשאלה, בית המשפט יאפשר את השאלה בבוררות. וזאת מטעמים שהשאלה היא ערכית מוסרית ויש לה השלכה מכרעת על התיק שלפנינו. כל שכן,
כאשר גם בטענות התביעה וגם בטענות ההגנה ניתן משקל מכריע לטיעונים ערכיים כאלו, ולכן יש רלוונטיות לשיקולים כאלה במהלך השאלות שנשאלות. תראי, אני בכלל לא מבין מה הפשר של השאלה הזאת, כאילו. אני לא מבין מה ההשוואה בכלל. ההשוואה בין 5 קופים לבין מיליונים של בני אדם שיכולים לנהל אורח חיים תקין. אני בכלל לא מבין איפה ההשוואה פה. לא, אני לא עושה שום השוואה, אבל אני לא חושבת שגם לחיות מגיע למות. כמו שאתה בדיוק לא רוצה למות, אז למה שחיות ימותו? תראי, זה באמת לא שיקולים שלי, אבל עדיף לעשות ניסויים על בעלי חיים מאשר על בני אדם. למה אתה חושב שעדיף דווקא על בני אדם, על חיות? תגדול. על איזה בסיס? היא מפסיקה לעד. ההתנגדות מתקבלת. תקשיב בשביל האם אתה אוהב בעלי חיים? מה? אתה אוהב בעלי חיים? אם אתה אוהב בעלי חיים, אז איך אתה מסביר את התמיכה שלך בניסוי של פרופסור כהן? תראי עוד פעם, הניסוי הזה הוא למטרה נעלה, זאת אומרת, יש פה מיליונים של אנשים לעומת 5 שימפנזות, ולמרות שאני מאוד אוהב חיות, אז אני חושב שמקריבים פה בעצם חיות לטובת תרופה באמת שיכולה להציל ממש מיליונים. סליחה, זה לא רק 5 שימפנזים, כל ניסוי בגדול. כבר כוח מטעם התביעה, קו החקירה זה הוא ברור ומוצע, אז אם יש קו חקירה נוסף או שאלות בכיוון אחר, אז אני אשמח אם תמשיכי, ואם לא, אז הקו הזה הוא ברור כבר. השתמשת בקרם הגנה לפני שחלית? כן. כל כמה זמן שמת אותו? כל פעם שהלכתי לים או משהו. יכול בבקשה להגיד לי בדיוק איזה קרם שיזוף זה היה? עד הגנה השלישי, מנהל בית הספר לרפואה באוניברסיטת ירושלים, יעלה להעיד. שמך? שמי דניאלה הרשקוביץ, ואני מנהלת בית ספר לרפואה בירושלים. דניאלה, את חוזרת שעלייך לומר את האמת. את מודעת לעונשים הקבועים בחוק במידה ולא תעשי כן? כן. תמשיך בבקשה. שלום. האם היה היתר לניסוי? כן, היה היתר. אני רוצה להגיש אותו למושג ההגנה. מתקבל ולרשם כמוצג מספר 1. האם הניסוי עמד בהיתר שניתן לו? כן, עמד בהיתר שניתן. כמה זמן את מכירה את פרופסור כהן? אני מכירה את פרופסור כהן 10 שנים, שב10 שנים שאני מנהלת את האוניברסיטה. ולדעתי פרופסור כהן היא בן אדם שמאוד אכפת לו מהניסויים ומהמחקרים שהיא עושה. האם תוכלי לומר שהיא שומרת על זכויות החיות בצורה טובה ביותר? בהחלט, בצורה הטובה ביותר. עד כמה מוכרת פרופסור כהן בעולם? האם תוכלי לומר שהיא מוכרת כפרופסור בעלת שם עולמי, כאחת שדואגת לחיות שבהן היא עושה ניסויים? פרופסור כהן נמצאת בשורה הראשונה של חוקרי הניסויים שמנסים לשפר את דרכי החיים של בני האדם. האם הניסוי נערך בתנאים המקסימליים? התאים? כן, הקופים טופלו בחדרים ממוזגים שבהם ניתנו להם, כפי שנאמר על ידי פרופסור כהן, ניתנו להם את התנאים הטובים ביותר. האם בעבר התקבלו תלונות על פרופסור כהן, איזה שהם דיווחים לא רגילים? לא. השאלה הייתה האם התקבלו בעבר דיווחים על פרופסור כהן שכביכול פעלה באופן לא סביר. לא התקבלו דיווחים, אבל שפרופסור כהן הוא נקי למרב ידיעתי מה שידוע, וזהו. האם ביצעת אי פעם ביקורי פתע במעבדה? כלומר, ממה התרשמת? יצא לי לבקר במעבדה מספר
מספר פעמים, ואני התרשמתי לטובה ממהלך הניסויים וממהלך העבודה של הפרופסור, והתרשמתי מאוד לטובה. האם לדעתך פרופסור כהן מקצועית? מקצועית בהחלט. מה הייתה מטרת הניסוי? האם לדעתך זוהי סיבה מוצדקת לניסויים בבעלי חיים? מטרת הניסוי הייתה למצוא תרופה או קרם כלשהו במטרה לעזור לאנשים חולי סרטן, או במטרה להגן על עורם של בני אדם מהקרינה המזיקה של השמש. ואני חושבת שזו מטרה מאוד נעלה. האם לדעתך יש הבדל בין קופים וחתולים לבין עכברים? בכלל לא. אני חושבת שקופים, חתולים, עכברים וכל שאר החיות הם חיות כאחד, ואין הבדל בין החיות. אז מדוע לדעתך הפעילה אמרה זאת, שאין הבדל בין החיות? תראה, אין לי מושג מדוע הם טענו את הטענה הזאת. אני חושבת שבעלי חיים הם שווים כאחד ואין הבדל בין קופים או בין חתולים או בין עכברים. חקירה נגדית? מה את חושבת על פרופסור כהן במישור המקצועי? אני חושבת שפרופסור כהן היא מקצועית בהחלט, ואני יכולה להסיק את זה על פי הביקורים שאני מבצעת ועל פי התוצאות של הניסויים שהיא עורכת. האם היא קיימה את כל החוקים שצער בעלי חיים מתיר? בהחלט. אז למה לקופים נגרם נזק עצום כל כך? תראי, במהלך הניסוי הקופים ניתנו להם את האמצעים הטובים ביותר. עכשיו, במשך 15 יום שהם היו בניסוי לא נגרם להם נזק, וגם לא היה ידוע על נזק. ורק אחרי 5 ימים הפרופסורית גילתה את זה. כלומר, הקופים היו במצב לחלוטין, הם היו במצב הכי טוב שאפשר. אז את רוצה להגיד שב5 ימים אפשר לפתח גידול? לא, אבל זה ההכנה שלה. זה המצב, הם עמדו בתנאים הכי טובים, היא לא יכולה לתת להם את התנאים יותר טובים ממה שהיו. אבל עוד פעם, ב5 ימים את חושבת שמתפתח גידול? האם פיקחת על הניסוי? כן, יצא לי לבקר במעבדה מספר פעמים, ושוב, נחזור ואומר שהניסוי הלך בצורה הכי טובה שאפשר. אני יכולה לראות את האישור? אין סעיף מפרט שהיא לא יכולה לעשות מה שהיא רוצה, והיא עשתה מה שהיא רוצה בקופים. זה יכול להיות שהפרופסור כהן יכלה לעשות בשימפנזה כראות עיניה ללא פיקוח? סליחה, לא, התנגדות. אין רלוונטיות, הרי זה הכל כתוב בהיתר וכל מה שכתוב זה מה שצריך לעשות. לא, יש רלוונטיות, מאחר השאלה מתייחסת למגבלות שמטיל ההיתר ולפעולה של פרופסור כהן לאור המגבלות האלה. ולמעשה השאלה בודקת אם הייתה חריגה מהמגבלות ומלכתחילה, ולכן היא כן רלוונטית. תדעי לשאלה הזאת בבקשה. כן, רק שנייה. היא מסיקה מסקנות מדברים שלא הוכחו. שלא נאמרו, לא הוכחו. מה יכולה לעשות? לא הוכח שהיא עשתה מה שהיא רוצה. הוכח דווקא שהיא פעלה לפי כל... אין כאן הסקה של מסקנות. יש כאן שאלה שמטרתה להעביר את מגבלות היותר. והשאלה הזאת מותרת. זו השאלה? כן, בבקשה.
יכול להיות שנתת לפרופסור אישור לעשות בשימפנזים ככל מה שהיא רוצה. פרופסור שולמית כהן היא פרופסורית מומחית. אין שום סיבה שפרופסורית מומחית תעשה כאוות נפשה. היא פועלת בניסוי שמנסה לתת תרופה לנושא עולמי. אין שום סיבה שהיא תעשה כאוות נפשה בגופים או בניסוי הזה. אבל היא עשתה כאוות נפשה, לא? לא, היא ניסתה למצוא תרופה להגן על בני אדם. אילו חופש פעולה מלא ניתן לעשות לה? איזה חופש פעולה מלא ניתן לה? השאלה הייתה איזה חופש פעולה ניתן לפרופסור כהן בעת עריכת הניסויים הקופים. האם הוא בא לפי היתר או מעבר לכך? היו לו מוגבלות? אני סומכת על פרופסור כהן, ואני נתתי לה את האפשרות לטפל בקופים במידה הטובה ביותר, ואני גם נתתי לה מימון ומימנתי לה את הניסוי הזה. ואני נתתי לה את האפשרות לעשות את הטוב ביותר שאפשר בקופים. המגבלות היו לתת לה תהיה שתיתן לו את היחס הטוב ביותר, אז זה מגבלות. יש לך שאלות נוספות? יש לך שאלות נוספות? הסתיים שלב העדויות וההוכחות. נעבור כעת לשלב הסיכומים. התביעה מתבקשת לשאת את סיכומיה. כבוד השופט, במשפט זה, ההגנה התיימרה להוכיח מספר נקודות מרכזיות. כעת אתייחס לטיעוני ההגנה, כפי שבפועל עולים, מהעדויות ששמענו כאן היום. ראשית אני רוצה לומר, כי קרם הוא איננו תרופה אלא תופעה מונעת, וכי מחלה איננה מתפתחת בזמן מועט כל כך והופכת למצב קשה כל כך, שבו השימפנזים נמצאו בסוף הניסוי. מחלות מתפתחות בקצב מסוים, וניתן היה לאבחן את המחלה לפני שהנזק כבר היה קשה כל כך. עוד נאמר, כי בגלל שסומכים על פרופסור כהן, נתנו לה חופש לעשות בשימפנזים כרצונה. זה אינו מספיק. על כל דבר כזה צריך להיות פיקוח מלא. ההגנה טענה שהניסויים חשובים לבני אדם, כיוון שהם עוזרים למצוא תרופות למחלות, תוך צמצום הסיכון לבני אנוש, וכי לא ניתן להגיע לתוצאות טובות יותר בדרך אחרת, או לצמצם את הנזק שנגרם לשימפנזים. בפועל, מעדותה של פימה שלי, מהנהלת ארגון נגד ניסויים בבעלי חיים, עולה כי ניסויים על בעלי חיים אינם מקדימים את הרפואה ועלולים אף לסכן בני אנוש, כיוון שהם מגיבים באופן שונה לגמרי לתרופות שונות. עוד ניתן להסיק מכך כי תנאי החיים הירודים של חיות המעבדה גורמים לכך שתוצאות הניסויים מוטות. השימפנזים חולים גם כתוצאה מהשהות בכלובים בשבי ולא רק כתוצאה מהניסוי עצמו. כל הסקת המסקנות מהניסויים מוטית ומסוכנת לחיי אדם. אחד מעורכי דין ההגנה אמר כי רוב התרופות שאנו משתמשים בהן ביום-יום נוסו קודם לכן על בעלי חיים. הוא ניסה להוכיח כי גם ניסוי זה רלוונטי לכך. אך מדובר במשפט זה על המקרה הספציפי הזה, המדבר על קרם הגנה מהשמש, וברור שניסוי זה לא רק שלא מועיל, אלא גם עלול להזיק על פי הדברים שנאמרו להם. ההגנה גם טענה שהשימפנזים קיבלו יחס טוב במהלך הניסוי, וכי תנאי חייהם היו טובים ככל שהיה ניתן לספק. אך מדבריו של ירון כהן עולה בדיוק ההפך.
עוד טענה ההגנה כי פרופסור כהן היא חוקרת בחירה ומפורסמת וכי אינה הייתה עורכת ניסויים בשימפנזים, ללא סיבה. אך מדבריה של מיכל ניתן להסיק כי פרופסור כהן איבדה במשך השנים את רגישותה לבעלי חיים ורואה אותם כחפצים, ולכן הטיפול שניתן להם במעבדה היה גרוע. מכל זאת, ניתן לראות כי התביעה הצליחה להוכיח את טיעוניה. דברים אלו עולים בבירור מהדברים שנאמרו לעיל. מכל הדברים שנאמרו כאן היום, האמת שצפה היא אכן שמעשיה של פרופסור כהן הם מבחינת התעללות ולא מבחינת ניסוי לגיטימי, ולכן אני מבקשת להרשיע אותה בכל העבירות המיוחסות בכתב האישום. ההגנה תישא את סיכומיה בבקשה. במהלך משפט זה הוכחנו מעבר לכל ספק שדוקטור כהן פעלה באופן מקצועי לחלוטין ולפי כל החוקים והכללים. הוכחנו שירון, המתלמד של דוקטור כהן, פעל ממניעים אישיים שלא מקצועיים. התביעה הציגה בפניכם עדים הטוענים שניסה להחליף ניסויים בקופים בניסויים בעכברים ובעוברים. עדים שללא כל ספק חסרי ניסיון בתחום המחקר הרפואי. הוכחנו שהניסוי היה נחוץ והכרחי על מנת למצוא תרופה למחלת סרטן העור וקרם המונע את נזקי קרני השמש, תרופה לעזור לעשרות אלפי חולים ברחבי העולם. הוכחנו שדוקטור כהן קיבלה את אישור לניסוי והוא היה תחת ביקורת קפדנית של משרד הבריאות. הוכחנו שהנזק שנגרם לקופים מוזער במידה רבה ונגרם רק בשלבים המאוחרים של הניסוי ולא היה ניתן לצפות נזק זה בשלביו המוקדמים של הניסוי. הוכחנו שטענותיה של התביעה אינם מבוססים. לסיכום, הוכחנו מעבר לכל ספק שדוקטור כהן פעלה באופן מקצועי לחלוטין על פי כל התקנים ומזערה את הנזק שנגרם לקופים למינימום. לכן חפה מפשע ללא עורף בכך. בית המשפט יוצא להפסקה כדי לקבוע החלטה בעניין. בינתיים אני ממליץ שאנשים לא יצאו באולם. אין בעיה עם מתיחה קלה, אבל זה לא ייקח יותר של 2-3 דקות. אם תרצו לנצל את הזמן, סליחה, אם מנציגי בית הספר, מורים או מנהלים ירצו עכשיו לשאת דברים או לעשות איזשהו תיקון מסוים, אז זה יכול להיות זמן מתאים לטובת העניין. או אם אני אוכל 2 מילים, אתם צריכים להבין כל הקהל שמה שמתנהל פה זה לא הצגה. זאת אומרת, אין פה אקט שהבאנו לנציגים פה של הצדדים טקסטים והם מקריאים אותם ומה שיהיה. היו פה טיעונים מסוימים שעלו מהצדדים והם היו צריכים ליישם אותם והם גם העלו את הטיעונים האלו ובטח שלחקירות הנגדיות הם לא היו מאוחדים והם היו צריכים להכין את עצמם מראש כמו למשפט רגיל. החקירות הראשיות הוכנו מראש, אבל זה דבר שהוא לגיטימי והוא גם מבוצע במשפט רגיל. זה חובתו של עורך הדין להכין את הלקוח שלו. אז בכל מקרה, ממש כל הכבוד לצדדים על האלתור, כושר האלתור וההכנה שלהם. טוב, עכשיו השופט ייכנס. ואנחנו ניתן את ההכרעה, שוב, ללא קשר להכרעה, ממש הרמה שוב בעיניי הייתה גבוהה ביותר. סעיף 451 לחוק העונשין בנוי ככל חוק העונשין משתי יסודות שעל התביעה להוכיח כדי לאפשר הרשעה לפי הסעיף. הסעיף נחלק ככל סעיף בחוק העונשין ליסוד ביצועי, יסוד עובדתי, לפיו יואשם לפי סעיף 451 אדם שהורג חיה או חובל בה, פוצעה או מפעיל עליה רעל שלא כדין. יסוד נוסף שמצטרף ליסוד העובדתי, כמו בכל החוק העונשי, הוא יסוד נפשי.
כלומר, שעל האדם להראות מידה מסוימת של מודעות למעשה, או של כוונה, או של רשלנות, מידות שונות של יסוד נפשי, שצריכה התביעה להוכיח כדי לאפשר הרשעה. יסוד עובדתי ויסוד נפשי, ביחד. בסעיף 451 לחוק העונשין לא נדרשת מודעות או כוונה, שכן לא נרשם שעל האדם ההורג חיה או חובל בה, פוצעה או מפעיל עליה רעל שלא כדין, עליו לעשות זאת ביודעין כדי לאפשר הרשעה. ולפיכך סביר להניח כי כוונת המחוקק הייתה לא למודעות ממש, כי אם ליסוד נפשי מופחת. כלומר, שדי שהאדם היה פזיז או רשלן, אפשר אולי רשלן גם, כדי לאפשר הרשעה לפי סעיף 451. מעבר לכך, סעיף 8 לסעיף 9 לחוק צער בעלי חיים קובעים מסגרת חוקית שמאפשרת עריכה של ניסויים בבעלי חיים במגבלות מסוימות, תוך הקפדה על מזעור הכאב והסבל לבעלי החיים, ובהנחה שלא ניתן להשיג את מטרת הניסוי בדרכים חלופיות. התביעה הוכיחה עבירה על היסוד העובדתי של סעיף 451, שהרי הפרופסור כהן חבלה בחיות, בקופים, וזו עובדה. ההגנה מנגד הצליחה להוכיח יסוד נפשי מופחת לסעיף 451, לפיו לא הייתה מודעות מלכתחילה לכך שהחיות ינזקו, אף כי לדעת בית המשפט העובדה שהחיות ינזקו הייתה חלק אינהרנטי, בלתי נפרד מהניסוי. התביעה, באמצעות עדי הירון והסטודנטית לרפואה, הצליחו לערער על היסוד הנפשי המופחת, בכך שהוכיחו לפני בית המשפט כי פרופסור כהן הייתה מודעת לסבל שנגרם לבעלי החיים, ואף אם לא התכוונה אליו, הרי שהמודעות שלה הוכיחה יסוד נפשי גם אם לא ברמה של מודעות. מנגד, ההגנה באמצעות מנהלת בית הספר לרפואה הראתה כי אותו יסוד נפשי מופחת אפשר להשוותו דווקא לכיוון ההגנה, שהרי הגברת כהן, הפרופסור כהן, הייתה מודעת לנזק שיגרם לקופים, ועם זאת לא ברור היה כי זו תוצאה מסתברת של הניסוי לדידה, ולפיכך אפשר שכלל לא היה יסוד נפשי שדי בו כדי להרשיע לפי סעיף 451, אפילו אם איננו מדברים במודעות, אלא ברשלנות או בזלזול. הסוגיות שעלו לפני בית המשפט הן סוגיות כבדות משקל, ובין השאר מערבות את ערך החיים בכלל ואת מעמדם החוקתי של החיות בעולמנו. השאלה לפנינו מתמצאת לא ליסוד העובדתי כאמור שהוכח מעבר לכל צל של ספק, שהרי החיות נחבלו בפועל, אלא ליסוד הנפשי ולכוונה או לפזיזות או למודעות שהייתה לפרופסור כהן לכך שהחיות ינזקו במהלך האירוע. לטעמו של בית המשפט, היסוד הנפשי הוכח כאן במדרגה שאיננה מגיעה לכדי מודעות, אך עומדת במדרגה של פזיזות. ולפיכך שהפרופסור כהן לא רק שחבלה בחיות, אלא הייתה רשלנית לכל הפחות, אם לא פזיזה, מבחינת המודעות שלה לכך שהחיות ינזקו לפחות. פסק דין. אני מרשיע את הנאשמת בסעיף 451 יחד איתו. לעניין קובע בדין, לאור מעמדה ותרומתה הגדולה לחברה, לאור עדויות האופי שהושמעו מטעם מנהל בית הספר לרפואה באוניברסיטת ירושלים, ולאור החשיבות המכרעת שהוכחה מדבריו של חולי הסרטן על ידי ההגנה, אין אני מוצא טעם ומקום לגזור עליה עונש מאסר בפועל, אשר על כן אני גוזר עליה 6 חודשים עבודות שירות.
סליחה. עוד 2 דקות. אני מניח שהסיבה לכך שעונה שלא בפועל, כי אנחנו חושבים בבחינות הבגרות וכל הסיבות האלה, כך שזו הסיבה שזה לא, זה רק 6 חודשי עבודות שירות. אני מודה לכולם. מאוד מצא חן בעיניי לראות תוך כדי המשפט שהתנהל כאן את העובדה שחלק לא מבוטל, הן מהאנשים שעסקו בהגנה והן מאלה שעסקו בתביעה, נכנסתם לתפקיד וזה מאוד מצא חן בעינינו, וזה היה טוב לראות. אני מבקש להודות למורים שלנו שעשו את העבודה וליוו את הפעילות. אני מניח שאילנה תעשה את זה לגבי הצוות שלה. לחנה וליעל, תודה רבה לכם. יש לנו חבורה שכולכם ראיתם אותם כאן, הם בשקט עושים את העבודה במשך כל הפעילויות הבית ספריות, ואני מודה למגמת התקשורת שלנו ברשות החברות. ואני לא מאמין שזה רק 2 שאתם פה, אתם עובדים כל כך מקצועיים שזה משהו פנטסטי. אני מבקש להודות לעיריית תל אביב, נובית, על הפעילות עצמה. למרות הלוח הזמנים הקצר, זה מרומם מאוד. תודה רבה. כמובן לחברת המפקדים החדשים על התרומה שתרמתם. רגע, סליחה. הבחירות נגמרו, זה אומרים את זה הרבה דברים. ואחרונים, אנחנו מאוד שמחנו לארח אתכם, תלמידי בית ספר ליידי דייוויס. תודה רבה לכם. סליחה, אני מסכים. רונית, תודה רבה על הפעילות עצמה. לגבי המשפט עצמו, לנציגת משרד החינוך שנמצאת ביחד איתנו, רונית והמינהל לחינוך חלקי, תודה רבה. האחרונים חביבים, אני מודה לכם, תלמידי תן ביות, שצריכו אני לא מזמן. עכשיו, אחרי שנסיים כאן, אני לא יודע אם תרצו לשבת בדשא, אבל סליחה, תוריד את הרגליים מהכיסא. זהו. הללת, תוריד את הרגליים. יש פה, אתם רוצים להזכיר לי את העובדה שאני מנהל בית ספר, אני אשמח לעשות את זה. אתם אורחים במקום מסוים, ואני מבקש להתנהג באופן ראוי. זהו. אילנה, בבקשה. מנצח וגורמת רגשות שלא הייתי רוצה שהם יהיו במפגש ראשון שלנו. אז אני מבקשת להוריד טריס, היה משפט, הוא היה עשוי נפלא, אני מודה למארגנים של המשפט, אני מודה לצביעה, אני מודה להגנה. אני חושבת שכל אחד מהארגונים עשה כאן עבודה נהדרת, והיה בוקר מאוד מעניין. אבל המשפט הוא הסתיים, אני בטוחה שאתם רואים בבית המשפט, שהתובע והסניגור מיד לוחצים ידיים והולכים לאכול ביחד ארוחת צהריים. אז אמנם לא נאכל כאן ארוחת צהריים, אבל שצות ידיים אני אשמח בדיון. אני רוצה להגיד לעצם הנושא של המשפט. אתם דור העתיד שלנו, ושנות ה-2000 מזירות איתם הרבה מאוד דילמות מוסריות. ואין ספק שאתם תצטרכו כאנשים, אני לא יודעת אם תהיו משפטנים, אבל כאזרחים, כבני אנוש, לחשוב על הרבה מאוד דילמות מוסריות. ואני מקווה שהמשפט הזה, שאומנם היה משפט מבוים, יביא אתכם לחשוב על הבעיה המאוד אקוטית ומאוד רצינית שהובאה כאן, ועל עוד הרבה מאוד בעיות מוסריות בהמשך. ואנחנו מאוד רוצים את הצלחתכם בחיים מבחינה אקדמית, אבל לא פחות, אנחנו מעוניינים בהיותכם מאדם, חושבים, מבקרים ופועלים.
למינהל החינוך פרטי ולכל מי שאפשר לנו לעצור את הבוקר הזה. אני מאוד שמחתי לראות את האולם הנפלא של בית ספר עירוני ז'. אני מברכת אתכם שתהנו ממנו ושאני מבינה שמגמת תקשורת עושה בו חיל, ואני בטוחה שכל בית הספר נהנה ממנו, ושיהיה המשך בוקר מכולנו ותודה לכם. פסי.